שלום לכולם, פרשת וירא. נדבר קצת על הסברה ישראלית. נתחיל עם השיר בן אדם. בפרשת השבוע הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אני הולך להציל את עם ישראל, למרות שזה נראה כאילו המצב יידרדר ופרעה הכביד את העבודה על עם ישראל, אל תדאג, אני הולך להושיע אותם. פרעה הכביד את ליבו, אבל בסופו של דבר הוא ישלח את עם ישראל. וכשהקדוש ברוך הוא אומר למשה שהוא הולך לגאול את עם ישראל, הוא מזכיר לו כמה דברים. דבר ראשון, וגם הקימותי את בריתי איתם לתת להם את ארץ כנען, את ארץ מגוריהם אשר גרו בה. דבר ראשון, יש זכות אבות. הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם, יצחק ויעקב שהוא ייתן לעם ישראל את ארץ ישראל, הוא צריך לקיים את זה, אז הוא יוציא אותם. והדבר השני, וגם אני שמעתי את נאקת בני ישראל אשר מצרים מעבידים אותם, ואזכור את בריתי. אז יש כאן את ההבטחה לאבות, לחזור לארץ ישראל, ויש כאן את הנאקה של עם ישראל. והסדר פה לדעתי הוא בכוונה. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, נכון, יש לעם ישראל עכשיו קושי, יש להם צרות, אבל המטרה שאני הולך להציל את עם ישראל זה לא רק כדי שלא יהיה להם נאקה. זה לא רק לפתור להם את הבעיה של המקלט הלאומי. לא, לעם ישראל יש להם גם ייעוד. הם צריכים לחזור לארץ אבותיהם, לארץ ישראל, ושם הם יהיו אור לכל העולם. כשעם ישראל נמצא בגלות, והוא רוצה רק כביכול להציל את עצמו ולפתור לעצמו את הבעיה של האנטישמיות וכדומה, אז זו טענה שהיא לא מספיקה. כשאנחנו נבוא לגויים ונגיד להם, תקשיבו, אנחנו לא רוצים שיהיה יותר שואה, לא עוד, אנחנו רוצים שיהיה לנו מקלט לאומי, אז הגויים לא כל כך משתכנעים מהדבר הזה. כשפלסטיני שומע את זה, אז הוא אומר, אוקיי, אז למה באתם אליי? למה באתם לקחת את הארץ שלי? תחפשו לכם מקום אחר. אנחנו צריכים לדבר בשפה אחרת. אנחנו צריכים להגיד לכל העולם, אנחנו חזרנו לארץ ישראל, זו ארץ אבותינו. זו ארץ שבה נוכל להשפיע אור לכל העולם. כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים. תנו לנו להביא את הייעוד שלנו האלוקי. כל העולם ייהנה מאיתנו, ונעוררו אליו כל הגויים. התנ"ך מלא בפסוקים שעם ישראל הוא יהיה אור לכל העולם, והרבה גויים מאמינים בתנ"ך. אנחנו צריכים לחזור ולדבר את השפה הזאת, וזאת ההסברה הלאומית הטובה ביותר. אנחנו צריכים להתחיל להאמין שיש לנו כנפי רוח. לא לחשוב שאנחנו איזה גנבים עניים כאלה, שמה נעשה, אין לנו ברירה. הוא גנב שאומר שהוא גנב כי אין לו כסף, אז לא היה לו ברירה, אז הוא גנב. כשאנחנו באים בשפה כזאת לגויים ואומרים להם, לקחנו את ארץ ישראל בחזרה, אחרי 2000 שנות גלות, בגלל שאין לנו איפה להיות, אז הם מסתכלים עלינו כמו גנב שאין לו מה לאכול, אז הוא גונב. אז זה לא משכנע אותם. אנחנו צריכים לדבר בשפה אחרת. חזרנו לארץ ישראל, באנו להיות אור לכל הגויים. יש לנו כנפי רוח, אנחנו רק צריכים להאמין בהם, ואחר כך כל הגויים גם כן יצטרפו למהלך האלוקי הזה, של גאולת עולמים, שנהיה ממלכת כהנים וגוי קדוש.